אז איפה הייתם? איפה אתם הייתם כשהברנשה עצרה את נשימתה, התרגשה אל מול הפרק ההיסטורי שנרשם הבוקר? זה שעם התרחשותו קנה לו מקום של כבוד בדברי הימים של התקשורת הישראלית. הרגע בו הילד הדחוי במשפחה עמד במבחן האומץ שלו וזכה בפעם הראשונה בחייו לחיבוק אוהב מהמשפחה הקרה שהייתה כה מנוכרת אליו מאז בא לעולם לפני 10 שנים. אז הנה הרגע, הכותרת של ישראל היום הבוקר, הסרת המגנומטרים, מפגן חוסר האונים של נתניהו. תגובת ישראל לפיגוע בהר הבית הייתה רופסת ומבוהלת, והצעד שהוביל ראש הממשלה היה מכוון ישירות נגד בסיס התומכים שלו. זאת הכותרת וכותרות המשנה עם הפנייה למאמר ביקורתי על המגנומטרים שהוצבו בבהלה והוסרו ברפיסות ומרגע זה שערה. עיתונאים, אנשי תקשורת ופוליטיקאים מיהרו להגיב על כותרת הבוקר של ישראל היום. החינמון של אדלסון יצא בהפגנתיות נגד ראש הממשלה. חבר הכנסת מיקי רוזנטל מהמחנה הציוני צייץ ישראל היום חוזר לחק העיתונות, ברוכים השבים. באתר וואלה היו נועזים יותר, כניסה למשפחת העיתונים או ספין. מה עומד מאחורי הכותרות של ישראל היום נגד נתניהו? המושג הזה, משפחת העיתונים, היכה בנו. מה זה היכה בנו? זרק אותנו הישר אל הימים הקרים והחשוכים של נובמבר 2014, הימים הנוראים של ישראל היום. אומרים לי, אתה מתנגד לישראל היום כי יש לו אג'נדה ימנית. אינני מתנגד לעיתונות אידיאולוגית, אדרבה. היא מעניינת, מפרה את הדיון הציבורי. ומזריקה לו מרץ. אולם ישראל היום איננו עיתון אידיאולוגי. הוא תופעה שאין לה אח ורע בעולם החופשי. במקום לשמש ככלב השמירה של הדמוקרטיה, הוא משמש ככלב התקיפה של נתניהו. מתרפס בפני אדוניו ונושך על פי פקודה כל מי שלא מיישר קו. אך, אבל הבוקר כל הסיפור הזה על חוק שנועד לסגור את ישראל היום הוא כבר היסטוריה רחוקה. בועז ביסמוט, עורך ישראל היום, הסביר היום שבעניין המגנומטרים היה לעיתון קו ברור, ולכן הוא לא מבין את ההפתעה מהכותרת. אז מה הופך כלי תקשורת שאין לו אח ורע בעולם החופשי, כמו שאמר קבל, לכלי תקשורת לגיטימי, כזה שזוכה לכניסה למשפחת העיתונים המקודשת והתהורה בתקשורת הישראלית? יש בעברית כמה מילים שהשימוש בהן על ידי עיתונאים בהקשר של נתניהו מעניק מקום של כבוד מהסוג הזה שזכה לו ישראל היום. רפיסות, בהלה, התקפלות. תגידו משהו מהמילים האלה בהקשר של נתניהו ואתם מופת לעולם העיתונות. זה בדיוק מה שקרה הבוקר למתי טוכפלד שכתב את המאמר המדובר. מעשהו של טוכפלד אפילו זיקה אותו בברכתו של אחד מזקני השבט, דן מרגלית. הנה מה שהוא כתב, ברכה למתי טוכפלד שמתח סוף סוף ביקורת מימין על כישלונו המונומנטלי של ביבי בהר הבית בישראל היום. מוטב מאוחר מאשר בכלל לא, נצפה לבאות. חלוקתו בחינם של ישראל היום הייתה במשך שנים הטיעון שהשמיעו מתנגדיו בתקשורת הישראלית בעד אותו חוק שאיים לסגור את העיתון. התגובות שיצאו היום מאותה תקשורת הם הסרת המסכה או הצביעות בהתגלמותה, תחליטו לבד. כל עוד יש רפיסות, בעלה והתקפלות, אין בעיה שזה יאמר בחינם.